היי לכולם ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. היום יצרתי עבורכם את הלוק הברונזי השזוף המושלם הזה באמצעות הברונזרים החדשים שלי. אז מי שלא הספיקה לראות את הסרטון הקודם, אני משיקה קולקציית ברונזרים מטריפה ומהממת, ולמען האמת שאם לא צפיתם בסרטון הקודם אז המחירה נפתחת מחר בטומיקוסמטיקס.com בשעה 10 בבוקר בדיוק תוכלו להשיג את חמשת הברונזרים שלי שאיתם יצרתי את כל הלוק היפהפה הזה גם בעיניים וגם בפנים. אני כל כך אוהבת את איך שהלוק הזה יצא ואני חושבת שהוא יהיה מושלם לכל אחד ואחת מכן. וזהו, אז אם אתם רוצים לדעת על הברונזרים בפירוט אז אני אשאיר לכם לינק למטה בתיבת המידע, או שפשוט תלחצו על הכרטיס שיופיע לכם כאן, או שפשוט תלחצו על הסרטון האחרון שלי ויהיה לכם הסבר על כל הברונזרים המהממים. ואם בא לכם ללמוד ולראות איך יצרתי את הלוק הזה, אז תמשיכו לצפות. היי לאבס, אז אני מקווה שבשלב הזה הכנתם לעצמכם משהו לשתות. אני היום עם כוס נס ובלי ציפורניים. I know! לא הייתי חייבת לתת להם קצת הפוגה. אז למראה של היום אני רוצה להתחיל דווקא מהעיניים, בא לי להתפזר ככה עם הסמוקי החום, אז בואו נקרב אתכם טיפה. לגבות אני הולכת להשתמש בג'ל הגבות הזה של אנסטסיה וזה בגוון Soft Brown. עכשיו גם בסרטון, לפני שני סרטונים עשיתי לכם מדריך קצת יותר מפורט על הגבות אז אני פשוט אעשה אותם זריז מחוץ למצלמה. אז חזרתי לכם אחרי שעשיתי את הגבות, בואו נתחיל עם העיניים. בסיס לצליות אני הולכת להשתמש בקונסילר הזה של Too Faced וזה ה-Born This Way בגוון Light Beige וזה בעצם הולך להחזיק לי את הצלליות. אז מכיוון שכל הלוק איפור הזה הולך לעשות באמצעות הברונזרים החדשים של טומי קוסמטיקס שיושקו כמובן מחר בשעה 10 בבוקר בטומיקוסמטיקס.com, אני הולכת להתחיל עם הגוון הברונזר הבהיר ביותר וזה גוון סופלה ומושלם לבהירות אור, אבל אני קודם כל אדבר על העיניים ואחר כך נדבר על הפנים. אני מתחילה בלהניח את הברונזר לשקע העין בצורה כזו ואוטומטית מחמם את הפנים. הגוון הזה כל כך יפה, אתם פשוט לא מבינות. אני הולכת ממש מהזווית החיצונית לזווית הפנימית וחוזרת. תראו איזה יופי. הברונזרים שלי גם מטשטשים מה זה בקלות, אז גם אם אתם מתחילות, אל תפחדו, הם פשוט יעבדו לכם מצוין ולמאסטריות זה כאילו... We're done. אחרי שסיימתי עם גוון סופלה, אני עוברת לגוון הבא, ההיסטרי, אני כל כך אוהבת אותו, וזה גוון טופי. טופי זה גוון ממש ממש ברונז אמיתי, עם תת גוון כתום, זאת אומרת שהוא מגה יחמם, ואני הולכת לטשטש אותו ממש כאן מעל הסופלה, ואני מתמקדת באפאף ובזווית החיצונית. אני בעצם מתחילה למשוך את הברונזר כלפי מעלה. בצורה כזו. תראו איך הטופי ממש חימם את העיניים. Oh. זה מראה סופר טבעי, הוא יהיה מושלם לקיץ, לאביב, זה פשוט מראה כאילו מנצח. עכשיו עם טופי מה שאני עוד אוהבת לעשות זה להניח ממש גם על כל האף ואז כאילו המראה קצת יותר סמוקי. עכשיו אני עוברת לאחד הגוונים האהובים עליי, וזה גוון גנש, זה פשוט ברונזר שוקולד. כבר אמרתי לכם שהריח זה שוקולד, זה כאילו... אומייגאד. ומה שאני הולכת לעשות איתו, אני לוקחת מברשת טשטושים קצת יותר קטנה, ואיתו אני בעצם הולכת לעשות את החתוליות שלי. אז אני מתמקדת רק בזווית החיצונית, ומושכת כלפי חוץ. תראו איזה לוק. וואו, זה כאילו אוטומטית עשה לי את העיניים חתוליות כאלה, פשוט סנאצ'ט. אוי, איזה גוון יפה זה. תקשיבו, לקיאות אור בתור ברונזר. אני חוזרת למברשת הראשונה ללא חומר נוסף ופשוט מטשטשת בעדינות כאן את המעבר. עכשיו אני עוברת לגוון הכי כהה בקולקציית ברונזרים וזה גוון Hot Fudge. זה גוון קונטור מעולה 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 לקיאות אור, הוא יהיה מושלם לחיטוב הפנים ואני בעצם הולכת ליצור איתו מעין אייליינר כזה.
תראו איך זה מוסיף. שוב אני חוזרת למברש טשטושים מההתחלה, ואני ממש מטשטשת הפעם בצורה כזו, כי אני רוצה שהכל יתמזג. אוי, זה לוק יפה. אני מרגישה שחסר לי קצת אדמוניות, אז אני הולכת להשתמש קצת בגנש, וממש כאן בזווית החיצונית, אני כאילו עוברת על האייליינר ומכניסה אותו פנימה. בגנש יש תת גוון אדום, וזה מעולה לכל הקיאות אור שיש להם נטייה, א', לפיגמנטציה אפורה, אם האור נוטה להיות אפור, האדום בעצם מנטרל את האפרוריות הזאת ונותן מראה הרבה יותר חי. אני לא הולכת להוסיף אייליינר למראה הזה, אני חושבת שהוא פשוט טבעי ומושלם כמו שהוא. אני רק הולכת להוסיף ריסים, ואני הולכת להשתמש בריסי פריז של טומי קוסמטיקס, שהם סופר טבעיים ויפים, הם כאילו יהיו מושלמים ללוק הזה. בינתיים אני הולכת להשתמש במסקרה, ואני הולכת להשתמש בקליניק צ'אבי לאש. עכשיו אני הולכת לנקות ממש ככה עם הגבון. ישים מעט פריימר מהפוטו פיניש של סמשבוקס. למייקאפ אני הולכת להשתמש בבקה אקווה לומינס פאונדיישן בגוון מידיום. קונסילר אני שוב אשתמש בבורן דיס ווי של טו פייסט. לפודר אני הולכת להשתמש בבננה של רבולושן. טוב, אז עכשיו אנחנו מתחילים עם הכיף האמיתי. יש גוון אחד שאני כל כך אוהבת ולא השתמשתי בו בעיניים, כי אני חושבת שהוא פשוט שלמות על הפנים, וזה גוון אוריוגזם. אוריוגזם זה כאילו הקונטור המושלם. הוא מתאים לכל כך הרבה סוגי אור, הוא כל כך ורסטילי, הוא כאילו שלמות. עכשיו, זה גוון שבבסיס שלו הוא קר, אז אני הולכת בעצם לכתב איתו את הפנים, ותראו, כאילו, תקשיבו, הריח שוקולד הזה מטריף אותי. תראו איך הוא קל לטשטוש, זה כאילו מדהים. מושלם לחיטוב האף. אחרי שחיטבנו את הפנים, זה הזמן לחמם את הפנים באמצעות ברונזר. השילוב הכי אהוב עליי, ואני חורשת עליו כל התקופה הזאת, אני כבר 4 חודשים חורשת על הברונזרים שלי, ואתם כאילו שמתם לב, לא שמתם לב, אז אני משתמשת בשילוב הזה של אוריוגזם וטופי, ותראו כמה טופי פשוט מוסיף לחימום. אני מתה על השילוב הזה. את טופי אני מניחה קצת גבוה מהשקע של עצמות הלחיים, אני כמעט מניחה אותו על עצמות הלחיים, ותראו את ההבדל בין רק קונטור לבין שילוב של קונטור וברונזר מלמעלה, זה כאילו... אני אקח קצת מהפודרה Fit Me בגוון 220 של מייבילין ועשה פה את החיטוב שאני מאוד אוהבת. ונעיף את הפודרה בננה. אני אוסיף עוד טיפונת מגוון טופי. ממש בצורה כזו. אני יוצרת מעין 3. אז ברקה. עצמות על החיים וקו הלסת.
אני רוצה עכשיו לסיים את העיניים, את האפף התחתון. אז מה שאני הולכת לעשות, אני הולכת להשתמש בגוון טופי, ואני הולכת לטשטש אותו לאפף התחתון בצורה כזו. עכשיו אני עוברת לגוון גנש, וגם אותו, על מברשת עיפרון קטנטנה. אני הולכת לטשטש לאותו מקום. ולסיום אני לוקחת את גוון הוט פאג' ואותו אני מטשטשת ממש לזווית החיצונית. לוקחת מסקרה ומניחה בריסים התחתונים. בסומק אני הולכת להשתמש בהסלר של טומי קוסמטיקס, שכאילו הוא הכי משזף. מעט ממנו. לשימר אני אשתמש בגולד קוסט של... שלי. אני אניח גם מעט מהגולד קוסט בזווית הפנימית של העין. שימו לב, הברונזרים שלי הם מט לחלוטין, אז... כן, הייתי משלבת להם מעט שימר בשביל גלו כזה כיפי. אני אניח גם טיפונת בעצם הגבה. לעיפרון שפתיים אני הולכת להשתמש בסטריפ דאון אהובי. ומעל אני הולכת להניח מגלוס גליץ אנד גלם של טומי קוסמטיקס. וסיימנו! אז זה הלוק הברונזי השזוף והמהמם שלי שהשתמשתי באמצעות הברונזרים שלי. אני כל כך מתרגשת שתוכלו להשיג אותם החל ממחר בשעה 10 בבוקר בטומיקוסמטיקס.com. הם כל כך יפים ונימוכים, ותוכלו כאילו ליצור גם לוק עיניים איתם וגם לוק פנים, וזה כאילו, זה הכי לוק קיץ שלמות עבורי. שמלה לבנה, חולצה מכופתרת לבנה, שורט ג'ינס קצר, עקבון, סנדל, קפקף, ולוק שהוא כל כך יפה בפנים ומחמיא לכל אחד ואחת. מחר בשעה 10 בבוקר, tomicosmetics.com, הברונזרים שלי יחכו לכם שם, אני אוהבת אתכם מיליונים, ונתראה בסרטון הבא. ביי!